הודעה, אנא לקחת דפים לחלק על יום העיון המיועד לתיכוניסטים בחנוכה, יום ג' של חנוכה. למה אסור להדליק אור חשמלי בשבת? הרי כשלוחצים על המתג, זו פעולה מכנית המאפשרת לאלקטרונים תמימים להמשיך בזרימתם מכוח מתח שפועל עליהם, וזה דומה לפתיחת ברז מים. ובשלב מסוים הם עוברים בחומר בעל תכונות שהזרם מחמם אותם והוא פולט אור, וכי אסור לחמם מתכת בשבת, וכי אסור לגרום שמתכת תאיר. איפה פעולת ההבערה כאן? כל מה שקראתי על הנושא העצים לי יותר את השאלה. אכן, גדולי עולם אמרו בעניין החשמל שני דברים. דבר ראשון, עובדה שזה הכוח הכי גדול על פני כדור הארץ. אין אנרגיה, כוח, עוצמה יותר מחשמל. כמעט הכל פועל בחשמל. מצד שני, הם לא ידעו, ולכן זה חייב להיות אסור. מצד שני, הם התקשו להגדיר למה החשמל אסור. אבל ברור שהוא אסור. השאלה, למה? תגידו, מה זה פה? יורים חץ ואחר כך עושים עיגול? תשובה, כן. לפעמים כן. לפעמים ברור שהדבר הזה אסור. השאלה היא, למה? יש ירושלמי. למה, האם יש איסור במחבץ? עושה גבינה במחבץ. אומר ירושלמי כן. מאיזה דין? מדין זה דחו, מדין זה דחו, מדין זה דחו. מדין מחבץ. אבל אין בלמתת מלאכות איסור מחבץ. בסדר, הוא לא יודע למה זה אסור. אבל ברור שזה אסור. יש כמה דוגמאות כאלה. לא ייתכן שאתה מפעיל אלקטרונים תמימים בתחרושת שלם וזה לא אסור, זה לא יכול להיות. עכשיו, יש דברים בחשמל רצית לדבר? לא ידעתי אם תגיע. יש דברים בחשמל שברור שהם אסורים. ונראה אותם מחר.
בינתיים נשמע על נושא אחר, לא פחות מחשמל. בבקשה.